היום 5 בספטמבר 2010, פגישה שלישית קצרה עם יושקו גבעול בביתו ברמת השרון. היום 5 בספטמבר 2010, אנחנו בפגישה שלישית קצרה עם יושקו גבעול בביתו ברמת השרון. יושקו, אני רוצה לחזור איתך במשהו לסיפור של שער הגולן. אז שאלתי אותך באחת הפגישות שלנו לגבי מי נתן את ההוראה, אם אפשר לשאול את זה ככה, לעזוב. אתה יכול עוד פעם לספר את זה? לו זה היה היום קורה, אז היו אומרים שזה היה נושא טעון, אבל אז לא השתמשו במילה טעון, אלא השתמשו במילים אחרות. אני חושב שיש דברים בתחום הפסיכולוגיה שהם ככה, אנשים לא יודעים שהם מחליטים את אותו הדבר, ונדמה לי שזה המקרה. הם רצו ללכת ואלה רצו ללכת, מסעדה רצו ושער הגולן רצו, והם יחד החליטו. אני לא חושב שהיה שם איזה הידברות, הם לא היו ביחסים מי יודע מה, היו שכנים בסך הכל. ולא נראה לי שהייתה הידברות, אולי. והקונספציה שלי היא נובעת מזה שאני הייתי בגשר, וגם שם היו רבים שרצו לעזוב ולא עזבו, כי היה קשר כל הזמן עם ההגנה. ואם יש מישהו יגיד שאל תעזוב, אז לא עוזבים. ופה, לפי דתי, לא היה מי שיגיד להם לא, וההחלטה צמחה מבפנים. אין לי הסבר אחר. אבל אתה תיארת שאתה הולך במאסף. אלה הם היו דברים טקטיים. אז כי הוא אמר לי, היה לו נוח. מי אמר לך? זאב פארקר. זאב פארקר אמר לך? כן, הכרתי אותו, הוא היה מרכז משק, אני הייתי מרכז משק פתאום, הלו התפקידים התחלפו לתפקידים צבאיים, אבל הכרנו. ממש תהיה מאסף. אז אני הייתי מאסף. לא התווכחו אז על דברים כאלה. אני אישית חשבתי שזה לא הוגן, אתה עוזב את המשק שלך, אז אתה תהיה המאסף, אתה לא צריך אותי, אבל לא משנה, זה, הייתי מאסף, שום דבר לא קרה. ואיתך הייתה כיתה שהלכה איתך? היו לי כבר כיתה, היו לי כבר איזה 25 איש אפילו יותר, כי... אז זה בעצם מחלקה. כי אני הייתי בזה, אנחנו מאחד הפעולות באנו לבית ירח, והודיעו לנו שאתם תהיו בבית ירח. אחר כך הייתי מקבל פתקים מיצחק בורשטיין, היה חבר גשר והיה מפקד הגדוד של עמק הירדן. זה היה כותב, יושקו, תצרף את 3 אנשים אלה לכיתה שלך. אחר כך פתק אחר, תצרף 4 אנשים אלה לכיתה שלך. אחר כך הוא כתב, תצרף 5 איש למחלקה שלך. כי אז כבר הייתי מחלקה. כל פעם, כי למה עשה את זה? כי באותו הרגע שהוא עשה את זה, לא היה צריך לדאוג לאנשים. כי אני כבר דאגתי לאוכל, כי אני זוכר שעברתי את הירדן לתנובה, ואמרתי להם, תנו חלב, אז נתנו לי חלב, כי הכירו אותי. אמרתי, תנו גבינה, זה גבינה. ואני ידעתי איפה שיש שדה של עגבניות, אז שלחתי 2 חבר'ה שיאספו עגבניות מהשדה. זאת אומרת, שדאגתי להספקה, כבר הוא לא היה צריך לדאוג לשום דבר. אז לאט לאט, הוסיפו לי אנשים שבאמת הייתי כבר מחלקה. אז ככה זה העניין התנהל. והמצב הביטחוני היה כזה שחייב לסגל? תראה, שיש שמועות במלחמה, הן לרוב הן רעות. אין שמועות טובות. אין שמועות טובות. יש שמועות רעות. תחושת הקטסטרופה גם הלא היה באוויר, הסורים, הירדנים עם חיל הספר,
עם הסוסים שלהם ועם הטנדרים שלהם ועם הכוח שלהם, הסורים עם התותחים שלהם ועם האווירונים שלהם, אלה הם היו דברים שלא היו ידועים לנו. לנו לא היו דברים כאלה. אז כמובן שהמצב רוח היה שלילי. למרות שהיינו אנשים צעירים, ואנשים צעירים הם מטבע הדברים הם אופטימיים. אנחנו היינו מתלוצצים אם נלך לשבי הירדני או נלך לשבי הסורי. ואנחנו צחקנו איפה יותר טוב. אבל במלחמות כאלה אתה חייב את הפיקוד. אם אין פיקוד אז הכל לא שווה שום דבר. וכך אני מבין שלא היה הפיקוד של עמק הירדן, של ההגנה, לא היה בקשר לפי דתי עם האנשים בשער הגולן במסעדה. אני גם לא ראיתי מפקדים של ממש. אני זוכר שהיה אחד אליעזר מבית זרע שהוא שיחק תפקיד די חשוב לדתי בעמק ירדן בהגנה, אותו ראיתי פעם אחת. אבל הוא רק בא, הלך, לא ראיתי אותו שם. מתי התרחש הפינוי של הילדים והנשים? אני לא זוכר, לא ראיתי ילדים. כשאתה באת כבר לא היו ילדים? לא זוכר, אני אגיד לך, זוכר רק שהחבר'ה שלי אמרו לי שבוא לערב לאכול ארוחת ערב. שאלתי איפה יש פה ארוחת ערב, אז אמרו שהם מצאו את משק הילדים. שם היו עופות והרנבות ואני יודע מה, והיו שם חבר'ה עם יוזמות, במיוחד בחורים שהיו בבריגדה, אני זוכר, והם גילו את המשק הילדים. אם היו ילדים, אז בטח היו שומרים על זה. אני לא זוכר שאני ראיתי הייתי אז ילדים. אז הם כנראה פונו כבר יומיים, שלושה לפני זה. כנראה. כן, כן. אני כמעט בטוח. עכשיו, אתה מתאר שאתם הולכים, ואני שאלתי אותך על הסיפור של בית זרע לעומת אפיקים, אתה אמרת שאתה לא זוכר שהגעתם לבית זרע. לא. היינו לאפיקים, בכלל לא זכור לי שמישהו הוא הזכיר את בית זרע. אולי זה היה טבעי שמשאר הגולן ילכו לבית זרע, חברים, והם, כן. הילדים למדו ביחד. אותה שם. תנועה. תנועה, אותה תנועה, והיה אותו בית ספר. אבל לא שמעתי אף פעם מישהו שאמר שאני אלך לבית זרע. הלכו ישר לאפיקים. אז מה שורש הוויכוח שנמשך עד היום, להגיד דם רע או איזושהי תחושה שאנשי בית זרע כלפי שער הגולן בהקשר של הנסיגה הזאת? היה ויכוח תמיד. היה ויכוח תמיד. המשיקים שכנים, פעם סיפרתי לך סיפור על גזית ועל עין דור. זה לא, המשיקים לא חשוב באיזה תנועה, הם לא היו ביחסים טובים. אחר כך יכול להיות שרווח קצת, שכבר לא היו רעבים, כבר היה משק, כבר היה מה להפסיד, אז היו כבר יותר ביחסים טובים. אני למשל זוכר שהייתי בהכשרה בתל יוסף, אז כל דבר בתל יוסף היה יותר טוב מאשר בעין חרוד. למרות שזה, אני לא בטוח שזה היה. כן. בינתיים זה השתנה. בינתיים כבר, זה העניינים הסתדרו. קח את המשקים המושבים, בכלל רבו בלי סוף. הם המשקים המושבים, הם רבו בתוך המושב. אני זוכר שגרתי, שעבדתי כבר במנהל מקרקעי ישראל, היה לי חדר קטן אצל משפחת ויניק. היה רפול, ויניק, ועוד ויניק, בן דוד שלו. ואחד הבנות של ויניק התחתן עם בן שריד, שמולי קץ, שהכרתי אותו מהפלמ"ח, מתל יוסף. והוא התחתן. ואז
היו חולבים שלוש חליבות, לקום בלילה בחורף לחליבה לילית, זה היה תענוג מפוקפק מאוד. שמולי קאט, זה שנכנס למשק של ויניק, של אשתו החדשה, אז קודם כל הוא ריסל את הרפת. על ההתחלה. והוא הקים לול תרנגולות הודו, נדמה לי. עכשיו, אברהם ויניק, שחלב בלילה, אז הוא ראה בעיני רוחו שהאור בלול בשתיים נניח נדלק, ושמוליק מתחת לשמיכה לוחץ על השלטר. נניח, הם כל הזמן רבו, ואת והכרתי אותם, הם כל הזמן לקחו אותי כבורר, עד ששלחתי אותם לכל הרוחות, כי ראיתי שהם רבים כל הזמן, רבים, פר אקסלנס. הם הסתדרו בסוף. טוב. אז גם אותו הסיפור עם זה, עם שר הגולה במסעדה, אני זוכר שיש איזה מיליונר זאבי בחיפה. אתה זוכר? כן. האבא שלו היה מהאנשים הבסיסים, היה מנהל הגראז', היה מבסרביה, כזה מהגורדוניה, החזקים, והוא עזב את הקיבוץ יום או יומיים אחרי ההרס. והם לא יוכלו לסלוח לו. זה רק חזרנו, מה שאתה עובד. והוא התיישב לעבוד אצל, היה אחד סוכן טרקטורים של אינטרנש. אני חושב שקראו לו גולדשלגר או גולד, אני יודע איך קראו לו. ואני זוכר שהלכו מהמשקים, ללא הבדל גזע ודת, ואמרו לו, אם אתה תסיק את זאבי, אנחנו, אותנו, אתה לא תראה יותר. אז לא צריך לפטר אותו. כן. טוב, אז סגרנו את הפרשה הזאת, אנחנו מגיעים לסיפור שמח. איך אתה מכיר את אשתך, את סופיה? התלמנתי. זה לא שמח, אבל... אבל... התלמנתי, ואני הייתי בגיל כזה שבנות היו, וידעתי שאני אתחתן עכשיו. ומישהו הציע לי, חברים, בני זאבי, היה מאיש המוסד, חבר קרוב מאוד שלי, היה בחור מעניין מאוד וחשוב מאוד במוסד. היה חשובים, הייתי אומר. בחור ליברלי ובחור הגון. למדנו יחד בירושלים, גרנו בחדר אחד. ונפגשנו. אחר כך ישבתי איתה, ואני זוכר שהיא מספרת לי שהיא נולדה בעין חרוד. ישבתי, דגניה, עין חרוד. אמנם דגניה זה לא עין חרוד, ועין חרוד זה לא דגניה. אבל זה עשה רושם, אני לא חיפשתי באותו המיליה. אישה, לא תל אביבית, מה שנקרא. קיבוצניקים. אז התברר שהיא נולדה בעין חרוד, אבל התברר לי אחר כך שהיא נולדה במקרה, כי אבא שלה היה מפקד באזור, ואימא שלה עבדה שם בבית חולים, נדמה לי, עוד בעמק שהיה למטה. וזהו. התקשרנו. היו לה כבר ארבעה ילדים, ילדים טובים היו. היא עבדה כל השנים כמורה, והיא הייתה מורה טובה, מעורכת פה באזור הזה. ואחר כך היא הייתה איזה 10-12 שנה מנהלת מיכה בתל אביב. היא הייתה אישה עם יכולות ארגוניות, ובנינו משפחה מאוד יפה, כי הילדים שלי הם מאוד מעריכים אותה, הילדים שלה מעריכים אותי, ואין בינינו שום דבר
כזה שמפריד, לא כלכלי ולא לא כלכלי. אולי היא שמאלנית מדי בשבילי, זה יכול להיות. היא תשפיע עליך ואתה... מה? היא תשפיע עליך ואתה עליה? יש לה בת שהיא אישה חשובה בתחום השמאל פה, אז היא טוענת שלא הבת השפיע עליה, אלא היא השפיע על הבת. לך תדע איפה זה נגמר ואיפה זה התחיל, אבל אלה הם לא דברים חשובים. אני גם חושב שכל מי שאמר אז, בזמן הפילוג, שהיו זוגות שנפרדו בגלל זה, זה לא נכון. אני בכל אופן זוכר, אני הייתי די קרוב אז גם לפילוג בין חרוד, היו לי מכרים, והייתי גם, הכרתי הרבה אנשים מאשדות יעקב. לא זכור לי מקרה אחד, אולי בהזדמנות רגיש זאת שיוסישקין מת, אז התגרשו, רצו גם מקודם, וזה נתן להם איזו דחיפה או... אתה אומר ש... אבל לא... שלא אני... בגלל אידיאולוגיה. לא, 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 אני לא מאמין. זה כבר נושא למחקר, יש עדויות שונות, אבל אני סומך על העדות שלך. אני לא יודע, אני לא נתקלתי, אני איך יכול להיות שיש עדויות, במקרים שאני נתקלתי, ואמרו שזה ככה, וזה לא עבד עליי. הקשר שלך וצופיה, והקשר שלכם עם לובה אליאב? זה היה מקרה מעניין, שהם היו קבוצת חברים שלה, הבעל שלה, והיא והחברים שלה היו במבוכה, ככה ערב מלחמת השחרור, ואז לובה הוציא את הספר שלו, את... מלחמת יום כיפור, לא מלחמת. כן, כן. ערב מלחמת יום כיפור. יום כיפור, מה אמרתי? שחרור. סליחה, יום כיפור. שחרור, גם שחרור. ו... הם... לא בהוציא את ארץ הצבי. ארץ הצבי, עם השחף, עם כל הסיפורים כן. האלה. והם הזמינו אותו לערב, לשיחה. רובם היו פלמחניקים, אני חושב. שעבר, גם בלילה. ובאותו הערב שנקבעה השיחה, בלה נפטר. אז היינו אצל טניה, אז טניה תחפש את התאריך של ה... שהיה כתוב שהיה צריך להיות ערב. ערב ושזה בוטל. כן. כי הוא נפטר, נפטר צעיר. אני לא זוכר מתי. ואתם הכרתם כמה שנים אחר כך? או שהכרת אותה כבר אז? לא, לא, לא. רק אחרי זה. אחרי שהתלמנתי, עשו לי היכרות איתה החברים שלי. שהם היו החברים גם שלי וגם שלה. במקרה. וזהו. מתי החלטתם לעבור לכאן? כבר היה ויכוח בינינו, היא רצתה יותר כי היא עברה, היה לה ניסיון עם האבא שלה שהיה חולה הרבה שנים והיא צריכה לטפל בו, והיא רצתה לא להיות תלויה בילדים. שההחלטות החשובות של לעבור ולא לעבור, שאנחנו ניקח בעצמנו כל הזמן שאנחנו יכולים להחליט. יש פה בכלל העסק הזה של אנשים שגרים לבד ומבוגרים וחושבים שהם מסודרים כספית, אז זה מושך כל מיני עסקים, כל מיני עסקים כאלה. לא מזמן היה אצלי אחד שהוא רצה למכור משהו נגד מחלות, והוא דיבר כמו איזה פרופסור ורופא וכימאי. שאלתי אותו, מה אתה כימאי שאתה כל כך מתמצא? הוא רצה למכור לי איזה מחל עם מים מיוחדים וזה. אבל לא היה לי סבלנות אליו. אחר כך פתאום הוא שאל אותי, תגיד, מי מחליט פה על הכסף? אתם או הילדים שלכם? אמרתי, השיחה נגברה. אז איך אתם מרגישים פה?
תראה, כמו כל דבר בארץ, זה נוצר ככה באופן סטיחי, כזה לא מישהו עכשיו זה האנשים שהיה להם קפיטל או שלא היה להם קפיטל, אבל אספו קפיטל, לקחו הלוואות, והם בנו בניינים כאלה כי יש צורך בזה. יש צורך. ואחר כך זה נהפך למין מין מוסד קפיטליסטי, שאתה צריך להיאבק פה גם על הדברים שמגיעים לך או שלא מגיעים לך. שיש לך, נניח, במפעל ועד. אז זה חשוב מאוד שמנהל ידע מה הפועלים צריכים. אבל אי אפשר לסמוך רק על המנהל. שהפועלים לא יבקשו, אז זה ייתקע הרבה מאוד פעמים. אותו דבר גם פה. פה צריך גם כן להיאבק על הזכויות של אנשים. ואתם נאבקים? אני חושב שלא מספיק. אני נאבק יותר כי אני בנוי אחרת, כי אני גם בא ממפעלים, אני יודע... אתה מכיר את הבעיה הזאת. אני מכיר את הבעיה הזאת. אבל יש אנשים שלא מכירים את הבעיה הזאת וחושבים שהם הם צדיקים כאילו. ויש בעיות סביב זה, ויש אנטגוניזם סביב זה, אבל בסך הכל, בסך הכל יש פה ציבור טוב, שקט, יש פה תרבות בינונית פלוס. אנחנו למזלנו, אנחנו צורכי תרבות, אנחנו יוצאים החוצה כי אנחנו נוהגים, יש לנו רכב. אז אנחנו הולכים לכל מיני מקומות. פה בתל אביב היום ובסביבה אתה מוצא, אם אתה צרכן תרבות, בלי סוף, קתדרה ואשכולות ומה שאתה רוצה. והעיריות כבר פה באזור הזה, רמת השרון, חוד השרון, רננה, בר סבא, אלה הם כבר עיריות שיש להם גם, והם גם בנויים על זה. ובסך הכל זה נותן פתרון, זה מוריד מהילדים קודם כל עול קשה מאוד. כן. אז אתה מזכיר את הילדים והנכדים, אתם אמרת שעברתם לכאן חלק מתוך רצון לשמור על העצמאות שלכם ועל כושר ההחלטה שלכם. באיזה מידה אתם מעורבים גם בביקורת וגם בשבחים לגבי הילדים, הנכדים, וגם היה לך איזה סיפור מיוחד שרצית להתייחס אליו לגבי הנכד. אתה זוכר? אני אבד איזו דוגמה שהיא לא הייתה כל כך מוצלחת. כשאנחנו דיברנו, כשדיברנו על עתיד המדינה, אז אמרנו שלמעשה, כשאנחנו מדברים על עתיד המדינה, אנחנו צריכים לדעת מה יהיה עם הילדים, איך הם ינהגו. מצד אחד יש פה, יש בארץ החרדים בכמויות אדירות. ואני, מאיזו עיירה, לשמחתי או לדבוני, אני מאיזו עיירה של, ששם הרבין מסתמר היה הבעל הבית. קרולה, עיירה קטנה כזאת. ואני זוכר מה שהם עשו, לאן הובילו את היהודים הדתיים האלה. הקיצוניים. אני מאוד אוהב יהודים, אבל אני מאוד רואה את הסכנה בקיצוניות. כשיש סכנה בקיצוניות לא דתית, כך יש סכנה בקיצוניות דתית. והעסק הזה הוא בנוי על ילדים שלנו. אז תמיד מביאים דוגמאות שהנה הגיוסים ליחידות המיוחדות,
בעלייה ולטייס ולשריון, אתה יודע את כל הסיפורים האלה. הם לא ערים כמונו לכל מה שמתרחש פה, היה מתרחש פה, היינו קרובים יותר לדברים. אבל הילדים בינתיים אחראים, ואנשים טובים, ואנשים עובדים. ואני מקווה שזה יהיה, אני גם די אופטימי, אני, יש עכשיו על העניין הזה של ביבי. צוחקים, אומרים מה ביבי הבטיח, לא הבטיח. זה לא הולך ככה, זה זורם. זה זורם, אי אפשר להתאסף ולהתחיל להבטיח ולא לקיים. אני מקווה שבכל אופן יצא מזה משהו. הבאתי ילדים הם לא הולכים בדרכים שלנו, זה טבעי. אבל לפעמים הם קיצוניים לימין ולשמאל, וזה בוודאי לא טוב. והקונסנזוס הלאומי היום הוא לא כל כך ברור, כמו שפעם היה שאמרו בן גוריון צודק. גם אז לא אמרו שבן גוריון צודק, היו כאלה שאמרו שהוא לא צודק. אבל בכל אופן קיבלו רוב רובם של של האנשים פה, שגרו פה, אז 500 אלף איש, 600 אלף איש, הם קיבלו את השלטון. אתה זוכר שהיו פה הדברים הגדולים, החל מאלטלנה וקלה בסזון וכל מיני דברים, שהיו חילוקי דעות על זה, אבל לא היה עירור על הביצוע. גם פה, אני מקווה עכשיו, יש פה כל מיני נואנסים. כן, אז במבט לעתיד הקרוב, איך אתה רואה? אופטימי, אני גם חושב שהבאתי לך את הדוגמה שהייתי קשור עם סוחרים, שהשיתוף פעולה שמביא רווחה שרואים אותו בעין, איך שאני שומע שבג'נין מגיעים אנשים וקונים במיליונים קונים, לא מיליונים, אלא במיליונים קונים סחורות. הלו, מה מייצרים בג'נין? לא מייצרים. אני זוכר שאספתי את האנשים בג'נין שבאנו, אז רציתי להתחיל לראות, שאלתי אותם, איזה תעשייה יש לכם? התחיל לדאוג לתעשייה, אז הם אמרו, יש לנו תעשיית אבטיחים. אבטיחים. אז הם לא מייצרים מי יודע מה, אבל בכל אופן, יש זרימה של אנשים מהצד הזה לצד ההוא וקונים, וזה יכול להביא לברכה גדולה מאוד. כשאני נתקלתי בחלד אוסלי כראש עיריית חברון, עם תוכניות יפות, וכאשר הוא אומר, אני לא צריך את הכיבוש שלכם. בשביל מה? אתה בן אדם ואני בן אדם, אני לא צריך פה מין פיקוח כזה, אני לא זקוק לזה, הוא באמת לא זקוק לזה. נכון, אבל יש לנו חבר'ה שיושבים שם. נו, זה, יושבים שם, אתה יודע מי הם ומה הם, חלילה קורה פה משהו, אז יצטרכו לשמור עליהם. מי ישמור עליהם? אתה יודע שכאשר היו, אפילו בזמנים האחרונים שהיו סכנות והעורף היה צריך להתארגן, אז ראית איך שהעורף מתארגן פה פחות או יותר מיד, עם מועצות האזוריות והעיריות. אני לא רואה שההתיישבות החדשה הזאת, okay. איך היא תתארגן? הם עלו נגד המדינה ונגד הכל, אז איך הם יתארגנו להגנה עצמית? כן, okay. טוב, זה כבר נושאים חדשים. אנחנו לקראת סיום. חווינו איתך שעות רבות של מעט מסיפור חייך.
היית רוצה עוד לומר איזה משפט לסיום? רק להיות אופטימיים. יופי. אז תודה רבה רבה. תודה רבה. ליושקו.